שלום לשירה, שהרגע ניצחה את ענבר בדו-קרב, מה קורה? לא, עדיין לא מעכלת, זה היה מלחיץ בטירוף. את לקחת את הדו-קרב הזה, את חושבת שמשהו בו אולי כן יותר עזר לך לפחות בבחירה הזאת של שלומי ויובל? לא הבנתי את השאלה. טוב, אני מפריע. יש פה הפסקת מנטור שלי. הדו-קרב הוא קצת יותר מלחיץ, כי כבר עברת שלב. אז יש לך עוד יותר דרייב ואת עוד יותר רוצה את זה. וגם 50-50 וזה גם דואט. ואת צריכה לתת מקום לעוד מישהו, זה לא שיר שהוא רק שלך. אני מאושרת, אני מאושרת, אין דברים כאלה. אין, אני עכשיו לישון. Thank you.